באמת בנוגע לארגון זמנים, אני גיליתי בערך לפני שנה, למרות שאני מתעסק המון בפלאפון, לא האמנתי ביומן שבו, זה הרגיש לי מאוד מסורבל. אבל ברגע שחשבתי על להתחיל לארגן את הזמנים שלי, באמת גיליתי שהפלאפון הוא אמצעי מאוד פשוט סך הכל, כי מבחינת יומן למשל, יש לך יומן בפלאפון, ואני יכול, הייתי מוצא את עצמי, נגיד באמצע יום, אומר, אוקיי, יש לי גיליון באלגברה, טוב, אז אני אכנס ליומן, ואז רשמתי, אוקיי, יום רביעי, יש לי בשבע בערב, ותרגול, ואחר כך אני רוצה לעשות, נגיד, שיעורי בית בחדווה, בכל קורס אחר שהייתי צריך לעשות. ואז הייתי מגלה שאני יכול, נגיד, לעשות איזה 10 מטלות בשבועיות שחזרות על עצמן, שכל פעם רבע שעה לפני, הפלאפון אומר לי, נודניק, ואומר לי, עכשיו אתה צריך לעשות את הגיליון השני, עכשיו אתה צריך לסבת ולחזור על החומר. זה ביותר מסדר לך את היום, אתה מרגיש הרבה פחות עבוד, אתה מרגיש כאילו, אוקיי, מה הפלאפון שלי עליי, אני תמיד יודע מה אני צריך לעשות. אני מסתכל, אוקיי, עוד שעתיים אני צריך לעשות ככה. גם הזמן שלך מרגיש הרבה יותר מרווח, כאילו. אתה, נגיד, אתה יכול, המקום של, האפקט של אני מרגיש עצלן אם אני לא עושה כלום, לא קורה. כי אם יש לך שעות פנויות, שאתה מסתכל ואתה אומר, יש לי נגיד, אחר הצהריים פנויים ביום רביעי, אני יודע שכך ארגנתי את הזמן ומותר לי לא לעשות כלום מבחינה לימודית ביום רביעי אחר הצהריים, כי ככה אני בניתי את השעות. גם זה גם יכול להרגיש כאילו אתה הרבה יותר מאמין בצלך, כי אתה אומר, אוקיי, אני בניתי את זה. נגיד, אני בניתי לוח זמנים, וזה עובד, כאילו, יש לי את הזמן, אני מספיק בדיוק כל מה שאני רוצה. וכאילו, יש את כל הזמן שאני רוצה לעשות גם דברים אחרים. כאילו, ממש, בחינת הארגון זמנים ממש, כאילו, שינה לי את השגרה. כאילו, בחינת להרגיע את עצמי, זה ממש עוזר.